כושר ישראל, מגזין אינטרנטי בנושא כושר, בריאות ולייפסטייל. שלום לכולם, כאן שי אלנקרי מכושר ישראל, והיום אני רוצה לדבר איתכם על הכדור הגדול. הכדור הגדול שבטח כולכם ראיתם בחדרי הכושר ובמכוני הפיזיותרפיה. הכדור שבאמצעותו ניתן לחזק את כל שרירי הגוף. אז קדימה, למה אתם מחכים? שימו לכם בגדי ספורט, נעליים, ותנו לנו להדגים לכם 8 תרגילים.